בימים האחרונים אנחנו שוב שומעים על יוזמה אולי שעכשיו תומך בה גם ראש הממשלה לביטול מוסד הנשיאות, שאולי אין צורך במוסד הזה ועוד להספיק לפני בחירת הנשיא הבא לבטל את המוסד הזה. אם יבטלו, יתגעגעו אליו. מה לבטל? מוסד, מקור, מרכז, של העיניים נשואות אליו, לצפות למילה טובה. זה לא יהיה. מה יהיה? הוויכוח הפוליטי, המפלגתי.